אלוף משנה ליאור לוטן, יועץ שר הביטחון לענייני השבויים והחטופים, אומר: חלון ההזדמנויות הוא ממשי. אם לא נממש את העסקה, נביא עליהם גזר דין מוות. אם ראש הממשלה לא ייתן אישורים לצוות המתן ומתן לחתום עסקה, דינם מוות. חלון החמצן של החטופים הולך ואוזל, כך אמר. אם זה לא יקרה, אזי האינטרסים של ראש הממשלה הם אינטרסים פוליטיים זרים. זה לא אני אומר, זה אומר יועץ שר הביטחון. אדוני ראש הממשלה, אני מקווה שצפית בערוץ 12 ביום שישי, סליחה, אולי שבת. לא בטוח, כי יכולת לנסוע בשבת ששוחררה נועה ארגמן. אז אם לא צפית, אני רוצה להגיד לך מה היה שם. הייתה כתבה על הדס קלדרון האם, על עופר קלדרון האב שעדיין שבוי בעזה, על ארז הבן הקטן בן 12 בשבי ששוחרר, על סער הבת שהייתה בשבי, על רותם בן 19 שאומר: בא לי לראות את אבא שלי, זה מה שאני רוצה. משפחת קלדרון שמספרים סיפור קורע לב על הפגישה המצמררת של סער בשבי עם אבא שלה, על ארז הבן הקטן שנחטף לעזה, ילד בן 12 שהיה במנהרות לבד 16 יום, על האב עופר שאומר לביתו כאשר נפגשו במנהרות בעזה: עברה עלינו שואה. ארז שמספר בקול מקפיא דם, ילד בן 12, איך מחבלים מפלצות הדם חטפו אותו, על סער הבת הקטנה בת ה-16 שנחטפה לעזה ואינה יודעת מה יהיה איתה, האם יאנסו אותי, האם ישחררו אותי, על הקושי לנשום במנהרות, על המחסור באוכל ובמים, על הדס קלדרון האם שנמצאת בדירה אחרת בקצה הקיבוץ וכותבת מסרוני פרידה מהמשפחה שלה, וכך היא כותבת: אוהבת אתכם המון, שואה, זוועה, יום כיפור 2, הילדים שלי עופר, הילדים שלי עופר ואימא לא עונים, או שנחטפו או שנרצחו. שרפו הכל, את כל הבתים בזזו, רצחו, שואה, שואה, להתפלל, חשוב להתפלל, פשוט זוועת עולם. עופר עדיין נמצא בשבי מפלצות החמאס. אדוני שטס לוושינגטון, זו המשימה שלך. אם אתה לא תיתן את האישור לקיים את העסקה, ההיסטוריה תשפוט אותך, ההיסטוריה תשפוט את כולנו, 120 חטופים כמניין חברי הכנסת. אם אנחנו, תחשבו, אני מסיים, היינו במקומם בשבי מפלצות החמאס, מה הבית הזה היה מקבל? איזה החלטה הוא היה מקבל? ההיסטוריה תשפוט את כולנו, מי יותר, מי פחות, ואותך ראש הממשלה בראש. תודה רבה.